ומיד אחרי שהכנסת העבירה את חוק ההסדרה, אז עלה לדוכן היוזם של החוק בצלאל סמוטריץ' ואמר את הדברים האלה. אני באמת רוצה מאוד מאוד להודות ברגע הזה, בראש ובראשונה לאנשי המון הגיבורים, ליושב ראש המפלגה שלי, השר בנט, השרה שקד, שר אריאל. רגע, תעצרו את זה, זה לא מכובד ככה. סמוטריץ', הוא התלבש יפה, הוא עלה לנאום, הוא מודה לאנשים. זה נראה שהוא זכה באוסקר. לא, זה גם מסביר את הרואה חשבון בחליפה שסופר כל עוד שם. בוא נעשה את זה כמו שצריך. בוא נעשה את זה כמו שעושים באוסקר, אוקיי? בקטגוריית שחקן ראשי בסרט אימה, הזוכה הוא בצלאל סמוטריץ'. יושב ראש המפלגה שלי, השר בנט, השרה שקד, השר אריאל, באמת על הובלה, יוצאת מגדר הרגיל של המהלך הלא פשוט הזה פוליטית. לראש הממשלה, לכל שרי הליכוד, ובמיוחד לשר יריב לוין שהגיש את ההצעה הזו לראשונה בקדנציה הקודמת, אז הייתי שותף בזה מבחוץ. לכל הצוות המקצועי, לעורך דין אלעזר שטרן שליווה את העבודה הזאת. עוזריי היקרים, איתן, עדיאל. יש לי שותף שפה לא מכירים אותו, יהודה אליהו, אחי וראי, עובד איתי על החוק הזה כבר 5 שנים, עוד הרבה לפני שנכנסתי לכנסת. לתנועת שלום עכשיו, וליתר ארגוני השמאל שהיו הקטליזטור לכל המהפכה החשובה הזאת. אחרונים חביבים, אשתי היקרה, ילדיי החמודים, ובאמת באמת אחרונים, אזרחי ארצות הברית שבחרו לנו בנשיא טראמפ, וכנראה בעיקר גרמו לזה שלא ניתקע עם החוק הזה, תודה לכולם. זהו? זה היה קצר. מה עם תודה לסוכן שלך, אבישי רביב? מה עם תודה לאל? וכשנגמר נאום התודות, איפה הדוגמנית שמלווה אותו החוצה? הדוגמנית או שוטר מג"ב, אם הוא רגיל כבר ללבוש היותר צנוע. אני כל כך מקווה, אגב, שלא יכניס אותו לאוסקר האמיתי, כי הוא ינסה לספח את ללה-לנד, לדעתי מהרגל. מהירדן עד לגוסלינג או משהו. יהודי שומר מצוות. בגלל זה לא נתנו לך פסלון, כי אתה מקפיד לחכות 6 שעות בין לא תגנוב ללא תעשה לך פסל. וסליחה, עכשיו באמת, למה אף אחד לא מודה לסמוטריץ'? למה רק הוא מפרגן? אז בסדר, ליהודים אולי אין סיבה להודות לו על חוק ההסדרה שנועד לאפשר את סיפוח שטחי יהודה ושומרון ויביא לבידוד בינלאומי ולסוף המדינה היהודית ולהקמת מדינה דו-לאומית שתהפוך מהר מאוד לפלסטין המוסלמית בשטחי ארץ ישראל. אבל סליחה, מה עם הפלסטיני? להוריד נעליים בכניסה כן, אבל להגיד תודה לא? בואו, אנחנו נתקן, נדאג שסמוטריץ' יקבל את הקרדיט על המדינה הפלסטינית שהוא מקים פה, ניתן לו לסגור את השבוע המוצלח שלו עם חיוך של סיפוק וגאווה על הפרצוף. איך הפלסטינים יגידו תודה לסמוטריץ'? אני אומרת שבאמת הפלסטינים, הם ישנו את השם של הרצליה על שם חוזה המדינה שלהם. סמוטריץ'? סמוטריצ'יה, איך יקראו לזה? סמוטריצ'יה, זה נחמד. סמוטריצ'יה, עכשיו תראו, בהרצליה יש בעיית פקקים נורא חמורה, אבל לערבים אין מכוניות, זה חמורים. אז יהיה מעולה בסמוטריצ'יה, כי בין 4 ל-6 בסמוטריצ'יה יהיה מצעד ענק של בהמות. הכל מתחבר. הכל יתחבר. מדהים. תיזהרי שזה לא יתחבר, כי אז בכביסה זה אי אפשר יהיה להפריד את זה. מה אתה יודע על כביסה? לא יודע, אבל תיארתי לעצמי שיגיד משהו על כביסה, ורותם כבר כאילו... רותם מבינה בדיחות כביסה. כשהם יהיו רוב, הפלסטינאים ישנו את השם של נטבג לנמל התעופה בצלאל סמוטריץ'. נטבס. נטבץ. נכון. ויהודים שיראו חשודים לא יעברו שם בדיקה פולשנית רקטלית, אלא פנטזיה שהם לא יוכלו לעשות. הפלסטינים הקימו על שם סמוטריץ' את מחלף סמוטריץ', ככה הם ינציחו אותו, שזה מחלף שהפנייה ממנו היא ככה. זאת אומרת שכדי להתקדם לאנשהו אתה צריך לשבור ימינה חזק תוך סיכון משמעותי של החיים של כולם. הפלסטינים יקראו לדבר שהכי יקר לליבם סמוטריץ', ואני מתכוונת לוילון חרוזים. עכשיו תראו, וילון חרוזים זה בדיוק כמו סמוטריץ', זה אומנם נראה יפה לעין, אבל רק אלוהים מבין מה ההיגיון בזה. במקום הקבייה יערכו כאן פעם ב4 שנים את הסמוטריצ'יה. העיקרון די דומה, מזרימים יהודים דרך הירקון לכיוון הים. אז הפלסטינים יכולים לקרוא גם תיכון על שם סמוטריץ', והתיכוניסטים הם מאוד יאהבו אותו, כי הוא לא יהיה ריאלי, אבל גם לא ממש הומני. אקסטרני לחלוטין. דרך אגב, בכל בית ספר, מהכבוד שהם רוצים לתת לסמוטריץ', תהיה תמונה.
הזקן של חוזה המדינה שלהם, סמוטריץ', הוא לא יישן על מרפסת, זה יהיה ממש אבנים, לבנים ככה. זה היה אמור להיות מרפסת, אבל לא היו היתרים ופרקו את המרפסות, אבל זה לא אותו רעיון, הוא יישן על אבנים. אי אפשר להתרכז בשום דבר שאת אומרת, אני מצטער. On the road again. כדי לכבד את המורשת של סמוטריץ' והבית היהודי, מה שהפלסטינאים יעשו זה שאם יוולד להם בן, הם יקראו לו בצלאל, ואם תיוולד להם בת, אז שתלך למטבח ותעשה ילדים, מה זה משנה? בית ספר לאומנות ועיצוב בצלאל ייקרא במדינת פלסטין, כמובן שהוא ייקרא על שם הצייר בצלאל סמוטריץ', ובלובי יתלו את יצירתו הסוריאליסטית אירוטית, ירושלים מתפשטת עד דמשק. אני רק שמח שסמוטריץ' יתקבל לבית ספר לאומנות. גם המטבע במדינה הזאת הוא יקרא על שם סמוטריץ', רק כי זה יצחיק את הפלסטינים כל פעם שהם ינהרו לקלפיות באוטובוסים, והנהג ישאל, יש לך סמוטריץ' קטן? מצחיק. הפלסטינים גם ישימו את סמוטריץ' כמובן על שטרות, על שטר של כסף, ואז סוף סוף אולי תתגשם הפנטזיה שלו ויגלגלו אותו בסטפה עם עוד גברים, שטרות אחרים. הוא לא גיי. לא, אני אמרתי שהוא... היא לא אמרה, היא לא אמרה את זה. אגב, אני חשבתי על דרך ממש טובה להסביר לסמוטריץ' למה מדינה דו-לאומית זה לא רעיון טוב. בבקשה. פשוט צריך להסביר לו שידעו. מדינה אחת עם שני לאומים, איפה בטבע ראיתם דבר כזה? מה זה זה? מה זה? אלוהים מתכוון שתהיה מדינה ללאום. מה אנחנו סופים? מה פתאום? יש בחוק ההסדרה הרבה מאוד יתרונות, שתדעו לכם, למשל, פתאום חוק המואזין נראה חוק הגיוני. אוקיי? למשל, בזכותו יהיה סיפוח, וסוף סוף ביבי יצא דובר אמת, כי ערבים באמת ינו בכמויות אדירות לקלפי. זה גם טוב. נכון. למשל, כשהוא ייפסל החוק הזה ויזרק לפח, אפשר יהיה לגרוס אותו ומעיסת הנייר לייצר מגורים למפוני עמונה. למשל, מנדלבליט יוצא לא חבר מכל הסיפור הזה. לא חבר, לא צריך לקנות מתנות לסער. למשל, העולם שעוין אותנו קטן, כי עוד שטחים ממנו הופכים להיות שלנו. בקיצור, סך הכל חוק מקסים. נכון, תדעי לך לקבל דווקא ממך. התייחסות אופטימית כזאת לחיים. מדהים. אתה יודע שאני חצי אופטימית, חצי בולשביק. אה, בולשביקי. מצד מי? ביבי. אנשים מזלזלים, אפשר להמשיך? כן, בטח, בטח. אנשים מזלזלים בחוק ההסדרה ואומרים שהוא לא יעמוד במבחן בגץ. אבל אל תראו את ביבי ככה, ביבי הוא לא פרייר, אוקיי? הוא מומחה בהסדרות. ההסדרה שיש לו עם שרה, היא מחזיקה שנים. בני בגין הוא היחיד מהליכוד שהתנגד לחוק. אבל עכשיו, לפי החוק החדש, מותר לימין לקחת את בני בגין ולבנות מעליו עוד מיקי זוהר, או לעשות לו הרחבה לדוד ביטן. קוראים לזה אמא 38. רק את החוק ההסדרה הוא מתוחכם. כי גם אם נגיע להג, כן, אם נגיע להג, סמוטריץ' יכול להגיע עם קרוון ולהכריז שהג היא שלנו. אירופה תגנה, אין בעיה, מסדירים שגם אירופה היא שלנו, ואז פותרת את עצמה. מנדלבליט תגיד שזה לא חוקתי, זין עליו, נבנה על מנדלבליט. יושבת לו על הפה. מה הבעיה? מסבירים הכל, מסבירים הכל. נכון. מה זה חוק ההסדרה? באמת, זה חוק שהצביעו לו בכנסת, רק כי יודעים שבגץ הולך לפסול אותו ולסדר את זה אחר כך, כן? זה כמו ההיגיון של הילדים שלי, שהולכים לעשות פיפי בשירותים, ויודעים שהם הולכים להשתין על מה שהם רוצים, כי אימא שלהם תסדר את זה אחר כך. זה מצד אחד מזל שיש בגץ, וכל הכבוד לבגץ, שהיא כנה, והיא דואגת לנקות, ומצד שני, אני לא יודעת אם הילדים שלי זה מי שהייתי רוצה לשלוח להניג את המדינה. שלא, הילדים טובים והכל טוב, אבל בסוף את המשבר המדיני, אני יודעת שהם יפתרו בפלייסטיישן. מה, נוותר לאבו מאזן על הכל בשביל איזה שלושה טורנירים בפיפה? אין לזה צורה. לא אין לזה צורה בכלל. אני לא באמת אני אומרת, מה כל כך כועסים על המפונים מהמונה ששפכו אקונומיקה, אתם יודעים שהם כועסים שהם שפכו אקונומיקה על השוטרים, מה קרה? מי שבאמת מבין, אקונומיקה זה שמחה, זה החיים, זה פרש, זה סמל של קדושה, זה וואו. אני שופכת אקונומיקה רק על האהובים עליי ביותר. אני יכולה למשוך בן אדם באקונומיקה כמו מלך אני עושה אותו. מה זה, אקונומיקה זה ריח של אהבה, של פריחה, של סגסוג, של הצלחה, של טהרה, של אורות, של תשוקה, של חיתוי, של שכינה, זה החיים שלי, אקונומיקה. אני בבר מצווה של הגדול שהפכתי אקונומיקה במקום סוכריות, שפכתי. מה זה? זה אקונומיקה זה מטורף. את באמת אוהבת רחב?
הריח של הקולנוע. חולה על הריח הזה. את יודעת שזה ריח... זה הריח הזה. את לא נורמלית. אני כל בוקר קמה, אני קודם כל את הכל שמה אקונומיקה במטבח. מדהים בכלל ש... ובגלל זה ילדים הולכים מעולפים לדוכן. אוקיי, תודה רבה לכם, יופי של עבודה. אני בטוח שמרוב תודות ומחמאות סמוטריץ' מסמיק עכשיו, או שזה יהודה גליק. גם טוב, תכלס. כל מי שבעד ספח את הפלסטינים, מגיע לו קרדיט.